הביניים, אלכימאים ניסו להשיג את הבלתי אפשרי. הם רצו להפוך את העופרת המסכנה לזהב נוצץ. ההיסטוריה מתארת את האנשים האלה כאנשים מוזרים ומבוגרים, אבל אם רק הם היו יודעים שהחלומות שלהם היו למעשה ברי השגה. באמת, היום אנחנו יכולים לייצר זהב על כדור הארץ תודות להמצאות מודרניות שהאלכימאים האלה מימי הביניים פספסו בכמה מאות. אבל כדי להבין איך המתכת האצילה הזו הפכה למוטמעת בפלנטה שלנו מההתחלה, אנחנו צריכים להביט למעלה לכוכבים. זהב הוא חוצני. במקום לעלות מהקרום הסלעי של הפלנטה שלנו, הוא למעשה בושל בחלל, ונמצא בכדור הארץ בגלל התפוצצויות קיצוניות של כוכבים, שנקראות סופרנובה. כוכבים עשויים בעיקר ממימן, היסוד הפשוט והקל ביותר. הלחץ הכבידתי העצום של כל כך הרבה חומר, דוחס ומצית היתוך גרעיני בליבת הכוכב. התהליך הזה משחרר אנרגיה מהמימן, מה שגורם לכוכב לזרוח. במשך הרבה מיליוני שנים, ההיתוך הופך את המימן ליסודות כבדים יותר, הליום, פחמן וחמצן. שורף את היסודות שנוצרו מהר יותר ויותר, כדי להגיע לברזל וניקל. עם זאת, בנקודה הזו, ההיתוך הגרעיני לא משחרר עוד מספיק אנרגיה, והלחץ מליבת הכוכב דועך. השכבות החיצוניות קורסות למרכז, וקופצות חזרה מההזרקה הפתאומית הזו של האנרגיה. הכוכב מתפוצץ ויוצר סופרנובה. הלחץ הקיצוני של כוכב קורס הוא כל כך גדול, שהפרוטונים התת-אטומיים והאלקטרונים נדחסים יחד בליבה, ויוצרים ניוטרונים. לניוטרונים אין מטען דוחה, אז הם נלכדים בקלות על ידי קבוצת הברזל של היסודות. ניוטרונים מרובים שנלכדו מאפשרים ייצור של יסודות כבדים יותר, שהכוכב תחת מצב נורמלי לא יכול לייצר. מכסף ולזהב, ועד לעופרת ולאורניום. בניגוד קיצוני למיליוני שנים של שינוי מימן להליום, היצירה של היסודות הכבדים ביותר בסופרנובה מתרחשת תוך שנייה. אבל מה קורה לזהב אחרי הפיצוץ? גל ההלם של הסופרנובה המתפשטת מעיף את שאריות היסודות דרך החלל הבין כוכבי. מתחיל ריקוד מסתחרר של גז ואבק שמתאבל לכוכבים ופלנטות חדשות. הזהב של כדור הארץ הוא עבר כנראה בדרך זו לפני שנדחס לתוך עורקים על ידי פעילות גיאותרמית. מיליארדי שנים לאחר מכן, אנחנו עכשיו מפיקים את המוצר יקר הערך על ידי קריאתו, תהליך יקר שמתווסף לנדירות של הזהב. למעשה, כל הזהב שאי פעם קרינו בהיסטוריה יכול להיות מוארם לרק 3 בריכות אולימפיות. למרות שזה מייצג הרבה מסה, מפני שהוא דחוס בערך פי 20 ממים. אז, האם אנחנו יכולים לייצר יותר מהמוצר הנחשק הזה? למעשה, כן. בשימוש במאיצי חלקיקים, אנחנו יכולים לדמות את התגובות הגרעיניות המורכבות שיוצרות זהב בכוכבים. אבל המכונות האלו יכולות לבנות זהב רק אטום אחרי אטום. אז זה ייקח כמעט את הגיל של היקום כדי לייצר גרם אחד, במחיר שעולה בהרבה על ערך הזהב הנוכחי. אז זה לא פתרון ממש טוב. אבל אם היינו מגיעים לנקודה היפותטית, בה היינו קוראים את כל הזהב הקבור בכדור הארץ, יש מקומות אחרים לחפש. האוקיינוס מחזיק במשקל מוערך של 20 מיליון טון של זהב מומס, אבל בריכוזים ממש זהירים, מה שהופך את ההפקה שלו כרגע ליקרה מדי. אולי יום אחד נראה את הבהלה לזהב אחר העושר המינרלי של פלנטות אחרות במערכת השמש שלנו. ומי יודע, אולי סופרנובה עתידית תתרחש קרוב מספיק כדי להמטיר עלינו עם האוצר שלה. ובתקווה לא תשמיד את כל החיים על כדור הארץ תוך כדי. לא מוכנים לחזור ארצה? המשיכו לחקור את המדע, הפילוסופיה והמסתורין של היקום בסpace-ed.org.